אז מה קורה לכולם? בואו לעוד סרטון שלי. ואני עושה לכם שגרת צהריים. זה ממש, כן, מה אני עושה בצהריים? זרקנו כביסה מקודם, ועכשיו אנחנו לוקחים כביסה. יש לנו כזה בקיבוץ, טעים לכל אחד של הכביסה שלו. זה פה? כן, הנה. יש לנו הרבה. לא, כן, כן, זה שלנו. אבא, זה שלנו. נו, אני רגע יעצור וזה, ואז נחזור כי ייקח לנו קצת זמן. טוב, חזרתי. איך אתם אוהבים אותי? כבר מלפני יומיים, אז כבר היה לי מלא מנויים ומלא צפיות, ואני הולכת להיות מפרסמת רמות. ועוד מעט נצא, אז אני אחזור לכם עוד מעט. סורי, פשוט אני צריכה כל הזמן לחזור וזה. ואנחנו נלך גם לחדר אוכל, שזה מקום שלוקחים בו אוכל. אז טוב, לא צריך כבר בזמן שבלבלתי לכם את השכל. כבר אבא שלי סיים. אבל אני אחזור לכם שנגיע לחדר אוכל, כי זה כן מרחק קטן. ביי. לא ביי, נגמר הסרטון. ביי, זה עוד מעט נתראה. וגם נעבור בקולבו, שזה מקום כזה כמו סופר, רק עם דברים מתוקים וחומרי יצירה ודברים לנקות איתם דברים. ויש שם את כל הדברים שזה לא כאילו מתוק, ביי. לא ביי שזה, הבנתם אותי. אנחנו בינתיים בקולבו. אני אראה לכם את הקולבו, אני אעשה לכם פה סיור קטן. אז רגע אני אכנס ואז אני אחזור. טוב, נכנסתי. פה יש לנו מקרר של גלידות כאלה. ופה של מרג'ריז. משקאות כאלה, בירות וזה. פה יש לנו זה מיצים. פה גם קצת יותר מוגזים, אבל כן, גם אקסלים. פה יש קפסולות. פה יש גלידות. מלא גלידות, אני לא בטוחה שאתם מבינים. ופה יש חטיפים, ומטריות, דברים ללא גלידן, פה יש כזה כל מיני דברים, בחמודה, כל מיני כאלה יצירות וזה. טוב, פה יש שוקולדים. Oh my goodness. אני רוצה כזה. תסתכלו מה יש לי כזה. אני רוצה לקנות את אבא שלי, וביי, לא נשאר לי זמן. ביי.